שלום לכולם, אנחנו כאן במועד אפריל 24, פרק הראשון באנגלית, שאלה מספר 4, שאלה מתוך השלמת משפטים. נתחיל כמובן בלקרוא את המשפט, לנסות לתרגם אותו ולהבין את המשמעות, ומשם לעבור אל התשובות. In some states in India, the consumption of alcoholic beverages, בחלק מהמדינות בהודו, the consumption, כלומר הצריכה, של משקאות אלכוהולים, משהו לגביו. עכשיו, אם נציץ בתשובות, בכולם בעצם יש שם את המילה prohibiting, prohibitive, וכל הווריאציות השונות שלו, ובעיקר מה שמשפיע זה היחיד רבים, והמילה בתחילה, בהתחלה. Where are is and has. שבגדול על זה בסוף יעמוד התשובה הנכונה. אז were prohibiting, זה כבר גם בלשון עבר, היו אסורים. כבר מדגישה, prohibited, prohibitive, זה הכל יהיה סביב המילה אסור, אסורות. Are prohibitive, כלומר, הם מונעים, הם עושים משהו, גורמים למניעה. Is prohibitive, היא אסורה. Has prohibitive, זה היא אסרה. כלומר, פעיל, מישהו פעיל שעשה את זה. שאנחנו מבינים שהתשובה צריכה להיות משהו סביל, וזה צריך להיות בלשון יחיד, כי the consumption צריכה זה יחיד. ולכן אנחנו יכולים להבין שהיו אסורים זה לא מתאים לי, זה ברבים. הם מונעים זה לא שהם מונעים, זה שהם אסורים. והיא אסורה, צריכה שמה אסורה, זה באמת התשובה המתאימה, והיא אסרה, זה פעיל, אנחנו רוצים משהו סביל. באמת התשובה הנכונה פה זה שלוש, זאת שאלת השלמת משפטים קצת מיוחדת, כי באמת בעיקר עומדת על ההבנה של מה זה המילות האלה של ה-where, are, is and has, מה מתאים לנו מבחינת מבנה המשפט ופחות אוצר מילים. זהו, עד כאן, שבהצלחה.